כזה, כל מה שהוא צריך לעשות זה לשמור על הראש לתת מגע. כל מה שאני צריך לעשות שאתם במרחק כזה בקרב, ואני אעשה גם, זה ראש למטה, ונותן מכה בכל הכוח. ואני אפילו לא מסתכל. למה מכה ותפגע? אני לא מסתכל. אני יודע שאתה פה, אני עושה את זה, וזה יפגע. זה יפגע. כי הבא בתור ירים לי את העיניים, ואז אני אראה איפה אני רוצה לפגוע. אז תשמור על המרחק האלה. זה המרחק, שזה לא פוגע. אם הוא מתנפל עליך, מה אתה עושה? שומר על הראש ונותן מכה, חזק. זה הדבר הראשון שעושים בקרב. שומרים על הראש ונותנים מכה חזקה, מגע, של להרחיק אותו. אנחנו מתחילים. מידל, ימין. שמור מידל, חזק. עומד. חוזר למקום. זה, מידל, נותן מכה. חוזר. נותן. נתרוח ימין. חוזר. שמור על הראש כל הזמן. חוזר. בום. בום. חוזר. לא משנה מה הוא יעשה תוך כדי. אחד. חזרתי עם תקף. קליק. בום. חזק. בום. חזק. וזז. בסדר? קדימה, לעבוד. לעשות הגנות טובות. לא רוצים מרפקים. לעבוד. לעבוד. Get the funk. Get the funk. Get